איך לחבר את הוואטסאפ שלנו ברגע שמתנתק, בסדר? אז החיבור תמיד נעשה מצד שמאל, מהסרגל מצד שמאל, בסדר? זה לא בהגדרות, זה בסרגל מצד שמאל. אנחנו הולכים ל-Message Hub, או שזה נקרא וואטסאפ, לפעמים השם פה משתנה, אז שימו לב שזה פשוט באיזשהו כפתור של שיחה, ותלחצו על הדבר הזה. ברגע שנכנסתם, אתם תראו את המסך הזה. אם לדוגמה אתם מחוברים, אז אתם תראו connected, המספר מחובר והכל תקין. כמו שאתם יודעים, אפשר לחבר כמה מספרי וואטסאפ לשימושים שונים. אני לא אעריך על זה עכשיו. ויש לנו פה את המספר שלכם. אם ראיתם שזה not connected, אז מה שאתם עושים, אתם צריכים לחבר את זה. אתם פותחים את הוואטסאפ, הולכים להגדרות, מכשירים מקושרים אצלכם בוואטסאפ עצמו, פותחים את המצלמה משם, לשים לב מצלמה בתוך הוואטסאפ, לא מצלמה הרגילה, עושים פה קונקט, וסורקים את הברקוד פה, בסדר? בסדר? set proxy location, הוא ימצא את זה שזה בישראל, זה פשוט יעזור לעבוד בצורה יותר טובה, הוא ייצר לכם פה QR קוד, ואת ה-QR קוד פה אתם סורקים ברגע שיש אותו, ממש כמו שאתם עושים וואטסאפ ווב, נכון? וואטסאפ ווב, אתם סורקים ברקוד דרך הוואטסאפ, אותו דבר גם פה, בסדר? אותו דבר גם פה, ודבר נוסף ואחרון, אם תרצו, יש לכם גם אפשרות לאחר מכן לדבר הודעות בקבוצות וואטסאפ, במידה ותרצו, נשלח לכם וידאו שתוכלו לעשות אוטומציות גם בקבוצות וואטסאפ. אז חברים, תודה רבה לכם, ושיהיה בהצלחה.